פעם היינו צריכים לנסוע עד בנקוק בשביל לאכול אוכל תאילנדי או לאים. עכשיו מתחת לכל עץ רענן בתל אביב נפתחת עוד ועוד ועוד מסעדה. נאם, בית אוכל תאילנדי. בנאם בעסקי תקבלו 10% על התפריט. צהריים טובים. הלן, מה קורה? יש לנו היום ספיישל של סלט פומלה. עוד יש לנו בעיקריות מנה שנקראת אומוקטלה, שזה בעצם תבשיל של חלב קוקוס עם קארי אדום ופירות ים ונתחי מוסר. מה שותים בתאילנד? יש לנו כאן תה קר תאילנדי שמגיע מתאילנד. בוא ניקח את זה בינתיים לשתייה ואני אסתכל בינתיים. אין בעיה. תודה רבה. זה התה. זה הטעם הנוראי הזה, אני זוכר את זה. בזה הם הוסיפו סוכר. יש נורא מעט מנות פתאום, אני חושב על זה. אבל כל מנה... ככה טוענת, אני עוד לא יודע. טוב, אני אלך על המלצות שלך אז. מעולה. תודה רבה. כל מנה מנה. סלט פומלה עם נתחי מוסר, זה סטיקי רייס. מומלץ לאכול את זה עם הרוטב של הסלט. לא, לא תכננתי לאכול את האורז הלבן בלי רוטב. איך המנה טעימה? לא נתתי ביס עוד. אני שומר על פרצוף של פוקר, אבל אני מאוד נהנה. הטעמים החריפים באמת חריפים, לא מאוד דרך אגב. בתאילנד אני מניח שהייתי מקבל קביעה בלשון, פה לא קיבלתי. הסלט עצמו מאוד מוצא חן בעיניי, שילוב טעים מאוד. זהו, אוי, אוללה, איזה עיצוב עשיתם לי. לפתוח את התבשיל, לערבב אותו עם האורז. חבל להרוס את יצירת השף. טוב, נו, אין ברירה. צריך לחרב את ה... ברבור היפה. נפלתי על טיפול חריף לצערי הרב. טוב, הברבור נראה כסף, לא ממש מרגש אותי. האוכל עצמו מאוד בסיסי, לא הייתי מגדיר אותו כמשהו ספשייל. די נוטי. בסדר? תכף תגידי שיש את הבננה הזוועתית הזאת, ואז אני אדע שאני באמת בתאילנד. בננה רוטי? כן. לא. יש לנו לקינוחים טפיוקה, יש לנו מלה בחלב קוקוס. אז מה לקחת? אני אישית את הטפיוקה. אז את הטפיוקה. למרות שגם זה סוג של קינוח. זה הטפיוקה. ומה הפרח? לאכול גם את הפרח? כן, הוא אכיל. באמת שמתחיל להימאס עליי כבר הפרחים האכילים, אין מסעדה היום בעד שלא תוקעת לך פרח. יפה, אבל בסדר, הבנו את המשחק הזה כבר, נגמר. מה אין פה? מנגו, אננסים, מלון, רגע, מה זה? פרי חסר טעם, כלשהו, אולם לפפון. אני רוצה להבין אבל מה זה, כי פירות זה לא. מה זה הדברים? אלה המוני מים. אבל למה הוא בצבע כזה? זה הצבע שלו? זה למחר. אה, כי זה אמור להיות שקור. מה? תודה. לדחוק לי צבעי מאכל באמצע יום עבודה, לא חבל. תודה רבה. תודה. בתאילנד לא היינו משלמים 154 שקלים, אבל אנחנו בישראל. התה הקר עולה 16 שקלים, המנה הראשונה 47, העיקרית 75, הקינוח 33, ויש לנו בצהריים 10% הנחה, 154 שקלים. אין ספק, המבחר קטן מדי, אבל מנות הספיישל משלימות את החסר. המנה הראשונה הייתה מושלמת מכל בחינה, העיקרית טובה, מחירים סבירים, 8 במדד שלנו.